שלום לכולם, שוב פעם ג'ורג' אתכם בסמארטפון טכנולוגי. היום אני בא להסביר לכם על איך אתם יכולים להסיר את האופציה שגולשים יראו כמה יש לכם לייקים וכמה אנלייקים יש לכם לקליפים מסוימים. זה עובד לפי כל קליפ, אתם לא יכולים לערוך את זה כעריכה בלי על כל הקליפים, זה לפי כל קליפ אתם יכולים להיכנס להגדרות ולבצע את זה. עכשיו נתחיל. בואו, אני, כמו שאתם רואים, אני בתוך הערוץ שלי. לא לשכוח לעשות סאבסקרייב ולייק אם אהבתם את הערוץ ואת הקליפ שאני מכין לכם כל הזמן, את הקליפים איך לעשות כסף ואונליין ועוד דברים נחמדים כמו הווידאו של עכשיו. אני, בואו ניכנס למשל ללינק לוידאו שנקרא להרוויח 100 תוך 20 יום וכולי. ניכנס לשם. יש לי אופציה כרגע. היום אני בא להסביר לכם על אתר שאתם... יש פה כרגע למטה את האופציה של edit video, עריכת הוידאו. כמו שאתם רואים, זה נכנס לקליפ שלי. עכשיו פה יש לכם advanced setup, settings, סליחה. נכנסים לפה. יש לכם פה את האופציה users can view ratings for this video, for this video, לוידאו ספציפי. כרגע מה שאני אצלי מסומן זה מסומן כ-V. אנשים יכולים לראות מה מסומן כאהבו, מה שמסומן כלא אהבו. פה כמו שאתם רואים יש לי 3 אהבו ו-0 לא אהבו, והתגובה שלי פה בסדר גמור, לא משנה. עכשיו אם אתם מורידים את הסימן של ה-V, אתם רק יכולים לראות כמה יש לייקים ועל לייקים. מי שצופה בווידאו לא יראה את זה, אוקיי? אבל יוכל לסמן את הלייק אם הוא רוצה או את האנלייק. עכשיו זה מה שרציתי להסביר לכם על הקליפ הזה פה, על הדרך איך להסתיר את הלייקים שלכם ככה שלא יראו אם יש לכם הרבה אנלייק, הרבה כאילו לא אהבו או הרבה אהבו, לא משנה. זה משהו ש... עוד טריק נחמד כמו שאומרים ליוטיוב. אז מקווה שאהבתם את הקליפ וזה עזר לכם. אם כן, לא לשכוח ללחוץ לייק, זה יעזור להמון, וגם סאבסקרייב שתוכלו לעקוב אחרי הקליפים שלי. שיהיה לכם בהצלחה ותודה שצפיתם. להתראות.